רבותיי, הזמן שלנו קצר, אנחנו עוברים לסבב השני. בסבב השני אני כבר מבקש התנצלות, אני מקווה שאתם תבינו את השאלות כשאלות ענייניות, למרות שהן קצת יותר מחודדות, שוב, לא במובן האישי, אלא במובן המפלגתי אישי. אולי אני אפתח עם חבר הכנסת מיכאל בן ארי, כבר מישהו ככה, נדמה לי אורית ככה אמרה את זה באיזושהי בעדינות. אני חושב, זאת אומרת, אלא אם כן אני טועה, אתם, במפלגת עוצמה, לא מעלים על דעתכם להיות בממשלה הבאה. לפחות לא, אני מעריך שאולי יש איזו תקווה שאם הבחירות לאט לאט, עם השנים, תתעצמו ותגדלו ואולי תעברו איזה משהו משמעותי שנכנס לממשלה. כרגע לא. והשאלה שאנשים שואלים, זה יפה מאוד הפעילות, הדיבור, הרעש התקשורתי סביב כל העמדות שאתם מביאים, אבל האם בסופו של דבר אין לזה שום משמעות מעשית? ואנחנו נמצאים בפוליטיקה, ובפוליטיקה צריך לקדם דברים, רק עם אמת והכרזות אנחנו לא יכולים לקדם דברים. מה המשמעות של מפלגה קטנה שהיא באופוזיציה? התשובה היא חד משמעית, ההשפעה היא עצומה, מניסיון של 4 שנים בכנסת, ומי שעקב אחרי מה שעשיתי, ההשפעה היא עצומה. הפוך, אם אני חבר בקואליציה, אני בעצם האצבע של ידידי היקר והחביב זאב אלקין. ואני צריך להצביע בדיוק לפי דף התדרוך שהוא נותן לי מדי שבוע. בעד, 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 נגד, בעד, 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 בעד. אני מזדכה על שיקול הדעת. אני יכול לעשות את זה אם התמורה היא ראויה. אבל אם התמורה היא בסגנון של חוק שהעביר אחד מחברי כנסת בבית, הוא הביא חוק הסוכר, לדוגמה. הוא העביר איזה 2-3 חוקים חשובים. חוק הסוכר וחוק המעלית. חוק הסוכר זה אומר שעל אריזות המזון יהיה כתוב הכמות הסוכר באותיות יותר גדולות, לדוגמה. וחוק המעלית, שהיא בכל דירה שבה יש כך וכך דיירים שרוצים מעלית שבת, אז תהיה מעלית שבת. אני לא מזלזל בכל בניין, סליחה. לא, אתה מתקן אותי, אני מתקן אותך, התעזרנו עכשיו, פיתי. חוק מאוד משמעותי ומאוד חשוב, ולעומת זה אני רוצה להביא סיטואציה. בעוד 1.5 חודשים הולכים להחריב את עמונה, לפני שיחריבו את גבעת אסף וכן הלאה וכדומה. חבריי משמאל ומימין, והכוונה פה לאו דווקא שמאל וימין, יולי הוא ממש לא שמאל, הוא אחד האנשים הנאמנים והאהובים והישרים, שאנחנו מכירים, יש קונצנזוס, תדעו לכם, על שר יולדשטיין, באהבה והערכה, ואני אהיה בתוך הקואליציה, לא תהיה לי ברירה. אני לא יכול להציע חוק, אני לא אוכל להביע אי אמון. לעומת זה, כשאני יושב באופוזיציה, שאורי אריאל ואורית סטרוק יראו את בן ארי יושב באופוזיציה, הם יעשו סיבובים באוויר כדי שזה לא יגיע. אבל בסופו של יום, ברגע שזה יגיע, נתניהו יגיד, אתם צריכים להכניס את זה בפנים, או שאני מכניס את ליבני, את לפיד, או אני לא יודע את מי, והם לא מצליחים בפנים להשפיע. ואני אציע אי אמון בממשלה. מה יעשה משה פייגלין? מה תעשה אורית סטרוק בשעה הזאת? זה דבר שגורם להם להיות הרבה יותר משמעותיים. אני לא אשמע אמירה, כמו ששמענו מאיילת שקד שאומרת, אם יפנו יישוב כמו עמונה, לא, כמו מגרון, אני אקח כדור נגד כאב ראש, או משכך כאבים. אמרתי, מה יקרה אם יפנו את עמונה, היא תיקח נורופן. אנחנו צריכים שמישהו יציב כאן את הגבולות. עכשיו לגבי פעילות בכנסת. אבל מה המשפט? רבותיי, לא, אני אומר, אנשים לא מכירים את עבודת הכנסת. אנשים לא מכירים את עבודת הכנסת. אני פשוט לא מכירים את עבודת הכנסת. חבר כנסת שהוא נכנס לכנסת מקבל ארגז כלים. ארגז כלים הזה כולל דיונים מהירים, הצעות לסדר, הצעות רגילות, שאילתות ועוד כהנה וכהנה כלים שהוא יכול להשתמש בהם כחבר כנסת ויכול לנענע את הכנסת. לדוגמה, ישבו יותר אנשים, אבל בעיקרון, ישבנו בעיקרון 3 אנשים בוועדת משנה ליהודה ושומרון. ישב שם זאב אלקין, עשה עבודה מצוינת אגב, יחד עם אלדד ויחד איתי. נלחמנו פה יום, שעה, מקו 81,
ועד הכפר סינג'יל, ועד השתלטות על אדמות חורשת של שמורת ארטמון, ועשרות של נושאים שעלו פה על סדר היום, כי אומרים שנתניהו רק מדבר על מדינה פלסטינית, ואני אומר לכם, 4 שנים הוא מקים את מוסדות המדינה הפלסטינית. ביחד עם האיחוד האירופאי, ביחד עם הצלב האדום, ביחד עם האמריקאים, ביחד עם האוסטרלים, ביחד עם הברזילים, הוא מקים את מוסדות המדינה הפלסטינית. לא צריך לחכות שהוא יוציא את העט מהכיס או שיחתום על מדשאות הבית הלבן. מול סלים פיאד, מול מנהלת התיאום והקישור ברמאללה, נכנסים ויוצאים מכוניות השרד ובונים מדינה פלסטינית. אנחנו באופוזיציה לפחות ניסינו להיאבק כשבאו לגנוב את אדמות הכפר סינג'י מעל נחל שילה. אני הצעתי דיון מהיר וגרם למינהל האזרחי לבוא לוועדת חוץ ולהגיד שיקרנו כשנתנו להם את האדמות האלה, כי אני באתי לשם ועצרתי בגופי את הטרקטורים ואמרו לי תן להם לחוש. אמרתי יש לכם בבקשה גבולות קרקע, יש הוכחת בעלות, הלכו ולא חזרו. הלכו ולא חזרו, אני מספר לכם סיפור אמיתי לפני חצי שנה, הלכו ולא חזרו. ישבתי שם יום קיץ קופח, הייתי צריך לצאת לחופשה עם הילדים, גדלתי הכל כמובן, מי שמכיר אותי מכיר את שיטת עבודתי, אני לא עשיתי חשבון, לא הייתי כמעט בבית, אנשים פה מכירים אותי מקרני שומרון במשך כל השנים האלה. ניצלתי את ארגז הכלים האופוזיציוני עד הסוף, הגיע לשם, הרמה לא הגיע, הוא שלח איזה קצין זוטר שיגיד בעצם שיקרנו כשנתנו לה, אבל יש פה, מישהו צריך לעמוד מן הצד. מישהו צריך לומר לחברים הטובים, אגב, שאין הבדל בסך הכל בתפיסה אידיאולוגית ביני לבין אורית סטרוק. אני מקווה שגם היא חושבת שצריך לסרב פקודה. אני מאוד מקווה שהיא לא מזגזגת כמו אחרים בעניין הזה מבחינת פינוי יישובים ודברים כאלה. יש בינינו תיאום ועבדנו ביחד במשך שנים. כדי שאורית תהיה אורית, כדי שמשה פייגלין יהיה משה פייגלין, צריך אותי בחוץ כדי לסחוף את כולם. אני לא אהיה עוד קרון בקטר של נתניהו. אוקיי. תודה. זה כמעט מתבקש, השר יולי אדלשטיין. הוא מתריס כלפיכם. אתם במפלגת הליכוד יש לא מעט חובשי כיפה, אנשי ימין, אבל זה לא כל כך במקרו, זה לא כל כך פועל. לא ממשיכים לפנות מאחזים, בתי המשפט נמצאים איפה שהם נמצאים, והוא אומר, אני יושב באופוזיציה ואני צועק עליך, כן? אני אעזור לשר יולי אדלשטיין להיות יולי אדלשטיין. כן. קודם כל, אני מסכים עם מיכאל בדבר אחד. כל חבר כנסת, אם הוא נבחר לעבוד ולא לשבת בכנסת לקבל משכורת, אז יש בהחלט ארגז כלים. איש ותפקידו. אבל אני אתן דוגמאות, גם חיוביות וגם שליליות, שבדיוק לקוחות מן המילים של מיכאל. כבר כמה אנשים רמזו כאן, דרום תל אביב, שכונות, למה דיבר מיכאל בן ארי על 25% תמיכה? בגלל בעיה ידועה. בעיה של מה שנקרא מסתננים או מהגרים בלתי חוקיים, איך שנקרא להם כל אחד במושגים שלו. מי פתר את הבעיה של הזרם הבלתי פוסק של המסתננים? מיכאל. הם עשו דברים נחמדים, הם לקחו את החבר'ה לבריכת גורדון והוכיחו שבצפון תל אביב לא כל כך אוהבים שהמהגרים שוחים בבריכת גורדון. נחמד מאוד. באותם ימים כשהם שחו או לא שחו בבריכת גורדון הגיעו עוד כמה מאות. אבל הממשלה תוך שנתיים בנתה, כפי שאתם ודאי יודעים, אני אומר לכם דברים ידועים, בנתה גדר. וכבר 3 חודשים מספר המסתננים שהגיעו לאותן שכונות שמיכאל אמלן מדבר, כמה הוא? 0. מספר המסתננים הוא 0, ועשתה את זה הממשלה. לגבי, אמרתי, גם דוגמאות חיוביות, גם שליליות, אני אתן גם שליליות. אבל זה נכון מאוד, לוקח זמן, כי בלועזית יש פיתוי לדבר זה זול. אני לא אשתמש בלועזית, אנחנו בעברית, אבל גם אני הייתי באופוזיציה, ותאמינו לי, איך שמחאו לי כפיים בכל מקום כשהייתי באופוזיציה, ולא חשוב באיזה מקום. הייתי בא לקריית מלאכי, הייתי פותר את כל הבעיות האבטלה של קריית מלאכי תוך 2 דקות, מחיאות כפיים סוערות. לא ידעתי שזה כל כך פשוט, כי לפני זה הייתי שר, ואני לא היו באים אליי בטענות. זה ככה מסתבר שנורא פשוט. עכשיו, אמרתי דוגמאות שליליות ומאוד מאוד מאוד עצובות.
קרה מצב, היה דבר, הייתי בכנסת איך אומרים בשוק, בעל הבית השתגע. אריאל שרון קם ואמר, צריך לעשות התנתקות. ניהלנו מאבק, ויש כאן עדים למאבק הזה, כולל גם ליד השולחן, ניהלנו מאבק, מה שהיה מכונה המורדים. זלזלו בנו, צחקו עלינו בהתחלה, אחר כך גם ניצחנו במשאל המתפקדים, ועדיין לא עזר לנו. ואתם יודעים, וזה נורא עצוב לומר את זה, אני כל פעם שאומר את זה מתלבט אם להגיד את המשפט הזה או לא, כי אנחנו יודעים מה הייתה ההתנתקות ומה היא עשתה למדינת ישראל, ועוד לא יודעים מה עוד ההשלכות מן המהלך הזה שיהיו. ההבדל בין התנתקות לאי התנתקות היה עוד 4, 5, 6 חברי כנסת נאמנים בליכוד. לא הייתה שום משמעות לשום שותפה קואליציונית. עוד 4, 5, 6 שהיו בעקבות אותו משאל מתפקדים מתייצבים כמונו, היינו נגיד 15, היו מתייצבים כמונו עוד כמה, אומרים לא, היו אומרים היה משאל, לא נלך, לא ניתן יד, אולי היום היינו יכולים מפה עכשיו לקחת את האוטו ולנסוע לגוש קטיף. לא הייתה שום משמעות לשום כמו שאמרתי שותפה. ודבר אחרון, לגבי באמת לחדד עמדות, כמה אנשים התייחסו, זה כמעט, לא הייתי כותב דוקטורט בפסיכולוגיה, הייתי כותב לכם פרופיל של בן אדם שיהיה במפלגה גדולה, ומייצג שם פחות או יותר סביב דברים שדיבר הרב פירון גם, או מישהו שיקים מפלגה של אומנם קטנה אבל בדיוק כמוהו האנשים. זה באמת גישות שונות, אני לא אומר את זה בציניות ולא בזלזול. אבל חלק לא נולדו, אבל חלק כבר נולדו ב-92. ב-92 לא בעל הבית השתגע. הציבור שלנו, הלא קיים, אין דבר כזה ציבור דתי-לאומי, נכון? אבל הציבור שלנו השתגע. וכל אחד חידד עמדות. תחייה חידדה עמדות, הרב לוינגר חידד עמדות, פרופסור גוטמן חידד עמדות, כולם חידדו עמדות. התוצאה, קמה ממשלת רבין, באו הסכמי אוסלו, וכולם חידדו עמדות בבית. כי זה לא עבר את אחוז החסימה, וזה לא עבר את אחוז החסימה, וזה לא עבר את אחוז החסימה. העמדות היו נורא מחודדות, ואת התוצאות של הסכמי אוסלו אנחנו אוכלים עד היום. אז לפעמים גם צריך לדעת באמת את ההבדל בין עיקר לטפל, ולחדד את העמדות אולי בשיעור, אבל לא בפוליטיקה. תודה. תודה. הרב שי, אין ספק שהמעשה שאתה עשית משך אליו הרבה אש, והרבה בציבור שלנו אני מתכוון, הרבה אש. ואני רוצה 2 שאלות. שאלה אחת, אתה מקודם, בסבב הקודם, דיברת על הצורך לנתק את המפלגות הסקטוריאליות ואת שזה אפילו השתמשת בביטוי חריף, שכל עוד תהיה מפלגה דתית, לא נצליח לקדם את הדברים. אז אני רוצה 2 שאלות. שאלה אחת, אז למה לא ללכת למפלגות קיימות גדולות? זאת אומרת, ליכוד, עבודה, אני לא נכנס לשאלה הזאת. ואני רוצה לשאול עוד שאלה, שאותי מטרידה שוב לא במישור האישי, לא האישי שלך, לא במישור האישי, אלא במישור הציבורי, זה כואב לי מאוד. יש איזו תופעה היום, שאנשים, סליחה, אני אומר את זה קצת בגסות, אנשים שכמעט לא עשו כלום בחייהם. זאת אומרת, לא מ"פ בצבא, לא ניהל, אפילו לא איזה כלי תקשורתי, כבר רץ בראש מפלגה, אני לא מדבר על הרב שי, על ראש המפלגה שלו, הרב שי עשה הרבה בחיים, תאמינו לי. יש לו, הוא לא היחיד, זה משהו, אותי זה מאוד מטריד. איך זה יכול להיות? בעיניי זה איזה מסר נורא, ציבורי, מסר נורא. אני רוצה לשאול לך שאלה, אבל תגיד לי ביושר גם כן. אם היה יושב כאן הרב גפני, שהיה ראש כולל באופקים ומיד נהיה יושב ראש ועדת הכספים, למה היית שואל את השאלה? אני אומר במפורש... שנייה. אני עונה דבר מאוד פשוט. מי שהיה ראש כולל... אז אני עונה לך עכשיו... רק שנייה, מי שהיה ראש כולל, שוב, אני לא יודע, אם הכולל היה של 10 אנשים... שאלתי תחזית השאלה. לנהל את ועדת הכספים של מדינת ישראל, לא שאלתי אותך אם הוא ראוי להיות חבר כנסת. דרך אגב בעיניי, זו אותה בעיה? זו אותה בעיה. בוודאי. עכשיו אני יכול לענות בעדינות. זאת אומרת, אם אתה טועה, השאלה הזאת היא...
גם על לפיד וגם על הרב גפני וגם על, נגיד עוד שאלה, אם למשל מישהו היה סוחר איטי בחברת פנים ונהיה שגריר ישראל באו"ם, זה בסדר? תשמע. שנייה, יולי, בבקשה. למה? יש תורך, תגיד, אני שואל. למה זה לא העובדות? זה מה משנה, גם אם זה העובדות, אז מה, אני לא מבין. זה אמר נתניהו למי שלא יודע. מה, מי שאכל שום יאכל עוד שום? מה? אז אני אסביר למה אני מתכוון. תראו, קודם כל ללכת לשאלה הראשונה. כן. השאלה הראשונה, למה לא ללכת למפלגות גדולות קיימות? זאת שאלה מצוינת. שהן לא סקטוריאליות. זאת שאלה מצוינת. אני אומר לך, נתח את זה בשני כיוונים. הכיוון הראשון, אני חושב שיש הרבה מאוד דברים, מיכאל בן ארי אמר את זה יפה, אני אומר את זה בספקתי שלי. תראה, אני לא מסכים עם מיכאל בן ארי על הרבה מאוד דברים, אבל אני מאמין לו לכל דבר שהוא אומר. ואני לא מאמין לליכוד. אני לא מאמין לאנשים שם, אני יודע שמרמים את האנשים שם. אני יודע שמפלגת הליכוד בסופו של דבר אומרת שתי מדינות לשני עמים, וזה מה שיקרה בסוף. אני יודע שהפזמון המיוחד, שנקרא דברים שרואים מכאן נראים משם, הוא חלק מהשיר, הפזמון הקבוע ששרים ראשי ממשלות מטעם הליכוד, זו הקדנציה הרביעית, אם אני זוכר נכון. ולכן, כואב לי הלב, באמת כואב לי הלב, לראות את הבחורים שיושבים כאן, שהם לא יודעים שבאופן אמיתי, רוב מניין ובניין של המנהיגות הפוליטית בישראל קיבלה הכרעה, שאני מתווכח, הכרעה טובה, הכרעה לא טובה. למיכאל בן ארי אני מאמין, אני לא מסכים, אבל אני יודע שהוא לא מוליך בככה איש. מה שהוא אומר, זה מה שהוא עושה. אני לא מאמין לליכוד. הדבר השני, זה טועה בי השר עוד אדלשטיין, שאני לא מכיר אבל מאוד מעריך מהקריאה. הבעיה שלי עם דרום תל אביב היא לא העובדים הזרים. גם בלי העובדים הזרים יש לי בעיה עם דרום תל אביב. זאת ההזנחה הפושעת ורמת בתי הספר והכושר ההסתכלות של אנשים שגרים שם, והעובדה שהליכוד היא מפלגה שעשתה פה מקרו-כלכלה יוצא דופן, בית ספר במקרו-כלכלה, ואני לא אומר את זה בציניות, אבל דרסה במיקרו-כלכלה הרבה מאוד אנשים. ואני לא יכול להסכים מפלגה שדורסת זכויות אדם של אנשים מוחלשים בחברה בישראל. והנקודה השלישית שאני רוצה לומר, אני רוצה לומר שהאיחוד בין הליכוד לבין ישראל ביתנו מעלה עוד שאלות לגבי יהדותה של מדינת ישראל. תראו, יש משהו בציבור שלנו שכשמדובר על ארץ ישראל, כל הכתמים מתאדים. אז למשל, מאוד מאוד תוקפים אותי על חלק מהעמדות שלי בנושא חקיקה דתית. אבל אף אחד לא בודק מה העמדות של ישראל ביתנו בשאלות האלה. אף אחד לא בודק מה העמדות של חלק. למה? כי זה ארץ ישראל, יש הסכמה מתי של גבולות, אז מותר להחליק חלק גדול מהשאלות המאוד מהותיות הנוגעות לדמותה של ישראל. אז אני לא מזדהה עם העמדות הליכודיות. מפלגת העבודה, א' אני לא איש שמאל, במובן הפשוט של המילה, ואני גם לא סוציאל דמוקרט, מה לעשות? אני כן חושב שצריך למצוא את האיזון בין המדיניות הכלכלית שמר נתניהו מוביל, לבין חמלה גדולה יותר, רגישות גדולה יותר, הבנה יותר לצורכי הפרט, שילוב יותר של נשים עם מוגבלויות, ועוד שורה ארוכה של דברים. אשר כן, לא מצאתי את עצמי לא במסגרת הזאת שהיא שמאלית מדי, ולא מצאתי את עצמי במסגרת הזאת שהיא פחות אמינה מדי, אפילו לא אומר ימנית מדי. ולכן חשבתי שזאת הזדמנות, ופה אני רוצה לומר משהו שאולי יישמע בעייתי. אני לא משוכנע שהצעד שעשיתי הוא צעד נכון. אולי הוא לא נכון. יכול להיות שבעוד 3-4 שנים מתברר שגורלה של יש עתיד יהיה כגורלן של מפלגת המרכז ותן רשימה ארוכה. ויכול שיצא לא ראוי. אז נעמוד ציבורי, תתנצל, תחזור לישיבה, נלך ללמד. אני מבטיח לא להיות דירקטור באף חברה ולא להצטרף לאף טייקון באופן עסקי. זה לגבי... אני לא עושה בנדר כי זה לא מתאים, מה לעשות? אמרת כבר בפסיכולוגיה שיש פרופילים, אז זה לא מתאים. אני גם מזכיר מה שאמרת. לגבי השאלה השנייה. אילו מר לפיד היה אומר, וזה אחד התנאים שהיו לי לבחון את נקרא לזה אישיותו ואת רצינותו, לא כל אני רוצה להעביר, הקשר שלי עם יאיר לא מתחיל מסביב לבחירות, הוא ארוך טווח, מתוך איזושהי למידה בחברותה, ארוכת טווח. הכרנו בבית של דובי קלאוטמן ונוצר בינינו איזשהו קשר לימודי בהתחלה, בכלל הוא קשר שנוגע לפוליטיקה, למעלה מ3 שנים. אם יאיר לפיד היה מכריז שהוא רואה את עצמו כמועמד לראשות הממשלה, אני חושב שאולי הייתי מצטרף אותו למפלגה. אני באמת חושב שזה לא ראוי ולא נכון שאדם יאמר, אבל אם אדם יש לו ניסיון, דרך אגב, גדול בניהול חברות גם אני נעזור את זה עכשיו, למה זה חשוב לדיון? אבל אם אדם בא ואומר, אני למרות מעצבי הכלכלי, אמר משפט מדהים בעיניי, לא תהיה קריירה שלישית. אני בא עכשיו לכאן, לנושא ארוך שנים, אולי אני אקשל בפעם הראשונה, אולי גם אני אקשל בפעם השנייה. מתחילים מסע. בן אדם בא ואומר, אני מכיר רשימה, אני לא מציב את עצמי כמועמד לראשות ממשלה,
אני לא מבקש, לא רואה את עצמי כמועמד להיות המוביל של מדינת ישראל. מה רע בכך שאתה מתחיל במסע, צעד אחר צעד, יום אחר יום, וכן הלאה, אבל אני לא מבין את השאלה. יישר כוח. חברת הכנסת לעתיד, אורית סטרוק, על מפלגת הבית היהודי, האיחוד הלאומי, השאלה השאלה שנשאלת, האם האיחוד הוא איחוד? האם, הרי בכל זאת, למרות שאת אמרת שכל חברי הכנסת כאחת נגד שתי מדינות וכן הלאה, ברור שיש מנעד שם של תפיסות בכל מיני תחומים. השאלה היא אם האיחוד הזה הוא איחוד אסטרטגי או טקטי. והשאלה היא האם אנחנו נוכל באמת, אנשים שמצביעים אומרים וואלה, יש פה מפלגה גדולה, או שזו מפלגה שבסופו של דבר תתפצל, מכיוון שבכל זאת יש שאל, אני לא רוצה, את לא צריכה לייצג אף אחד פה אחר לנושא סרבנות, כן, שהיא שאלה אקוטית מאוד, כן? אני יכול לענות לך, מה שהיא, אני לא יכול לבקש ממנה. בכל אופן, אני אומר, בוודאי שיש שאלות אקוטיות, גם שם אפשר לבוא ולומר, זו מפלגה, כמו שאמרנו, שיש בה באמת מנעד, והיא הולכת ביחד, ויהיו כמה חילוקי דעות, או שהדברים האלה עלולים בסופו של דבר להביא לטרטוע של האחדות הזאת. כן. אוקיי, אני אענה, אבל אני מוכרחה ברשות המנחה קודם להתייחס לשתי אמירות שנאמרו פה. יכולה להתייחס לכל האמירות במסגרת הזמן. בסדר גמור. אז קודם אני רוצה להגיד למיכאל, ידידי הטוב, שבאמת עם כל הכבוד, לא אני ולא אורי אריאל ולא אנשים אחרים שהזכרת, אנחנו באמת באמת לא זקוקים למיכאל בן ארי כמצפן כדי להגן על עמונה או על כל מקום אחר בארץ ישראל, ויש לנו מספיק קבלות מהעבר שלא היינו זקוקים למצפן הזה. זה אחד. דבר שני, רק איך אמר מקודם הרב שי פירון, שצריכים לדייק בנתונים. אז לדייק בנתונים שנתן ידידי הטוב יולי אדלשטיין. נכון שאם ב-2005 קבוצת המורדים בליכוד הייתה גדולה יותר, אז לא היינו עוברים את הגירוש הנורא. אבל באותה מידה נכון שככל שרשימת הליכוד הנוכחית תגדל, ככה התמהיל שלה יעשה יותר ויותר שמאלני. תאמינו לי, אני מכירה את האנשים אחד לאחד. אין מה להכניס עוד ח"כים פנימה, כי כל אחד שיתווסף רק יחליש את הכוח של יולי אדלשטיין בתוך סיעת הליכוד. יחליש. יש שם 14 חבר'ה חזקים, עוד 4 שהם קצת חזקים, אפשר בוא נגיד לצרף אותם לאיזושהי התנגדות למהלכים אסוניים. מעבר לזה, כל מה שדחף פנימה רק ירע את המצב. תלכו ותבדקו ברשימות. וגם לא נכון הסיסמה החדשה מהיום שצריך ליכוד אחד גדול מול כל השמאל, כי אין דבר כזה, אין כל השמאל, אין באמת גוש חוסם. תספרו אותו מכל הסקרים שתמצאו. גם אם חנין זועבי תשב בקבינט הביטחוני-מדיני, בסך הכל יש שם משהו כמו 54, אולי 55 ח"כים, שזה לא גוש חוסם. ומה שיותר ויותר מסתבר שמחפשים ליכוד גדול כדי לחבור לשמאל חלילה, ואת זה יולי לא יכול למנוע לצערי. ולכן מה שאנחנו באמת זקוקים לו מאוד מאוד מאוד, אנחנו זקוקים לבית יהודי לא גדול, אלא גדול מאוד. עכשיו שואל המנחה, אם הבית היהודי יעבוד כמקשה אחת, אם האיחוד הוא באמת איחוד, והרי יש גוונים בפנים, ואני מסכימה לחלוטין, הציבור שלנו הוא ציבור מגוון, כמו שאמרתי בתחילת דבריי, הוא אפילו לא כולו ציבור דתי. אני חושבת דווקא שזה שבחנו וזה כוחנו, שהשכלנו לאחד את כל הגוונים
של הציונות הדתית וגם מעבר לציונות הדתית, של כל מי שמוכן ללכת על הערכים האלה ולפעול למענם. אבל מיכאל, מה עמדתך בעניין שהסכמתם? מה עמדתך בעניין סירוב פקודה? יש לך, זה דבר שעומד על הפרק. הציבור רוצה לדעת, מה עמדתך בעניין סירוב פקודה? עוד לא נכנסתם לממשלה, עוד לא דבקתם לכיסא. מה עמדתכם בעניין סירוב פקודה? אמר נפתלי בנט שהוא יפנה והוא ישלח לפנות. מה עמדתך? אני קודם אענה למנחה, אני אחר כך אענה לך ברשותך. קוראים לזה התחמקות. עכשיו אני רוצה לומר ככה, נכון שמדובר על ציבור מגוון, הציבור מגוון. אני בקדנציה האחרונה של הכנסת ניהלתי את שדולת ארץ ישראל ולמדתי עד כמה חבירה משותפת של כוחות היא חשובה כדי להשיג יעדים. תראו, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו ככה שלכל שני יהודים יש לפחות 3 דעות. אתם מכירים את זה? יהודי מגיע להיבודד, קודם כל הוא בונה 2 בתי כנסת, נכון? אחד שהוא יוכל להתפלל בו ואחד שהוא אף פעם לא ייכנס לתוכו, נכון? ככה זה עובד. אז ברור, כל שני יהודים יש להם 3 דעות. אם אנחנו נתחיל להתכסח ולהתנצח בינינו על כל ניואנס, לא נשיג את היעדים המרכזיים שלנו. אנחנו צריכים להחליט מה היעדים המרכזיים שלנו, וסביבם אנחנו צריכים להתאחד. גרה בשנת 2005. בשנת 2005, בדרך לגירוש הגדול, המערכת הפוליטית קרסה. היא קרסה, חברי כנסת בגדו בהבטחות שהם הבטיחו לציבור כשהם נבחרו לכנסת. הם העדיפו טובות הנאה כאלה ואחרות, אגב זה קרה גם קודם לכן בהסכמי אוסלו, חברי כנסת אחרים העדיפו טובות הנאה כאלה ואחרות והסכימו להפקיר את ארץ ישראל ולהפקיר את עם ישראל. כתוצאה מכך, כתוצאה מקריסתה של המערכת הפוליטית, השאלה אם לפנות יישוב או לא לפנות יישוב הגיעה לפתחו של החייל ושל הקצין בשטח. הדבר הזה לא צריך לקרות. אנחנו נדאג שהמערכת הפוליטית לא תקרוס, כדי שאתם כחיילים לא תצטרכו להתמודד עם השאלות האלה, כי אנחנו נהיה שם בשבילכם קודם. תודה רבה.